פעם שעברה הוכחנו את ה... ניתחנו את, את פעולת הזיגזג, וזה סיכם לנו ניתוח של שלוש פעולות, סקוורינג, טנזורינג וזיגזג, ואמרנו שלכל אחת יש השפעה אחרת, על מספר הצמתים, הדרגה והאספקט הדרגה, וביחד הראינו איך אפשר לחבר אותם כדי לבנות אקספנדר מפחות או יותר כל גודל, עם דרגה קבועה שאתם מחליטים עליה מראש, וספקטרל גאפ שתלוי בדרגה, תכף ננתח בדיוק איך הוא תלוי, אבל הוא תלוי פולינומיאלית בדרגה. ספקטרל גאפ קבוע, ומתאים הדרגה קבועה, ספקטרל גאפ לפחות קבוע. אחרי זה נסתכל בדיוק כמה יצא, אבל בינתיים לא נהיה גרידי. רק שכל עוד הדרגה קבועה, ספקטרל גאפ קבוע. והניתוח שהסתכל, הבנייה שהסתכלנו, הדרך לחבר את הדברים האלה, להתחיל מגרף קטן, להגדיל את הגרף תוך כדי ששומרים על דרגה קבועה וספקטרל גאפ טוב, הדרך שבה עשינו את זה היה דרך בדרך הזו, אז התחלנו מ... זאת אומרת, אני מתאר פה משפחה של גרפים, אז התחלנו מגרף H, שמצאנו או ברוט פורס או באשור הבית, אז זה גרף בגודל D ברביעית, איזשהו ספקטרל גאפ סביר, 7 שמיניות נוח לחישוב, ודרגה D, כאשר הדרגה שאתם רוצים בסוף היא D בריבוע, אז אתם מוכרים את ה-D הזה להיות השורש של הדרגה שאתם רוצים, ואמרנו, אנחנו נגדיר עכשיו משפחה של גרפים, הגרף הראשון זה הריבוע של הגרף H, זה אוקיי, וכל גרף נוסף מתקבל על ידי זה שלוקחים את הריבוע של הגרף הקודם, ואז עושים זיגזג עם H. כאשר פה הרעיון היה לשפר את הספקטרל גאפ, אבל יש מחיר בדרגה, ואז H בא לעזרתנו בזה שהוא הקטין חזרה את הדרגה, והגדיל את מספר הצמתים. על הדרך, כמעט כתופעת לוואי הוא הגדיל את מספר הצמתים, כי אמרנו שמספר הצמתים בריבוע לא גדל, רק מספר הקשתות גדל, אבל הזיגזג מכפיל, זאת אומרת, הגרף המתקבל הוא, מספר הצמתים שלו הוא המכפלה, של מספר הצמתים פה ומספר הצמתים פה. אבל זו הייתה כמעט פעולת לוואי בזיגזג, נכון? עשינו אפילו בחיוך פה, עשינו רק כזה ככה קטן, זאת אומרת, הזיגזג לא אמור להגדיל מספר הצמתים, זה לא המטרה שלו, הוא אמור להקטין את הדרגה, לקבל את הדרגה רק מהגרף הקטן, ולא להרוס יותר מדי את הספקטרל גאפ, ופה עשינו באיזשהו מקום האק כזה, ונעזרנו בזה שהוא גם מגדיל מספר הצמתים, וקיבלנו משפחה של גרפים, אבל בגלל שעשינו רק האק, בגלל שלא השתמשנו בפעולה הנכונה, אין פה את הטנזור בכלל, לא השתמשנו בפעולה שהמטרה של המילה התחילה הייתה להגדיל מספר הצמתים, קיבלנו רק weekly explicit construction. כי עשינו פה את החישוב הזה של כמה זמן לוקח לי לחשב את פאי, את ה-edge rotation map של הגרף המתקבל, אז כל פעם שאנחנו רוצים לקרוא ל-edge rotation map שלו, צריך לקרוא פעמיים לשלו, h הוא קבוע אז לא נורא, נשכח מקבועים, יש עוד איזשהו polylog n, n זה הגודל של הגרף הסופי שאתם רוצים, polylog n overhead של להזיז ביטים ממקום למקום ולשמור דברים, אז היה לנו משוואה רקורסיבית שנראית ככה, וכשפתרנו את זה קיבלנו שהזמן ריצה של הגרף n, זאת אומרת תבחרו את ה-t ככה שייתן שאתם רוצים, תבחרו את הגרף הרלוונטי במשפחה, הוא פולינומיאלי ב-n. אוקיי, אז זה לא נהדר, זאת אומרת זה מדהים, כן? אבל זה לא נהדר, כי בכל זאת איכשהו היינו רוצים strongly explicit construction, אבל האמת שסתם עשינו פשטות, כי לא הגדלנו את מספר הצמתים כמו שהיינו אמורים להגדיל. אז אני רק תיארתי את זה כי מאוד נוח לתאר את זה בהתחלה, אבל עכשיו בואו נעשה את הבנייה יותר נכונה. זאת אומרת, הרכבה יותר נכונה של שלושת הדברים, והרכבה מאוד דומה לי מקודם, עדיין יש לנו אותו גרף H כמו מקודם, רק אנחנו צריכים אותו על D בשמינית צמתים, לא על D ברביעית, לא בגדיל. דרגה D, D בשמינית צמתים, ספקטרל גאפ 7 שמיניות כמו מקודם. טיפה יותר קשה להשיג את זה, אבל לא נורא. ומה שאנחנו עושים זה, אוקיי, אז G1 מתחיל אותו דבר, וכל גרף נוסף, מה שאנחנו עושים זה לפני שאנחנו מעלים את הריבוע, אנחנו לא מעלים את הריבוע על G של T, אלא על הטנזור של G של T עם עצמו, כדי להגדיל את מספר הצמתים. אבל זאת המטרה של הדבר. להגדיל את מספר הצמתים מהר. אז בוא נראה מה קורה פה. אז אולי רק כתור סניטי צ'ק, בוא נראה שהזיגזג מקבל דברים שהוא צריך לקבל, אז אנחנו צריכים לוודא
הדרגה של הגרף הזה, זה כמו הגודל של הגרף הזה. כל כך זה פועל. הגודל של H זה D בשמינית, זאת אומרת, בחרתי אותו לא D ברביעית, כמו קודם, D בשמינית, והאינווריאנט שאנחנו נשמור זה שהדרגה של כל GT היא D בריבוע. זה מתחיל נכון, כי הדרגה של H היא D, H בריבוע, D בריבוע, זה מתחיל בסדר, ובואו נראה שאם האינווריאנט הזו נשמרת, אז הזיגזג מופעל בצורה חוקית. אז אוקיי, אז מה טנזור עושה לדרגה? שלא ישעמם. זה קל מדי. הוא מעלה אותו בריבוע, נכון? והריבוע, הפעולת הריבוע של גרפים גם מעלה את הדרגה בריבוע, אז אוקיי, אז D בריבוע, D ברביעית, D בשמינית, בסדר? נכון, הדרגה שלי זה D בריבוע, זאת אומרת, זה האינווריאנט שנשמור. זאת אומרת, צריך לוודא שהוא נשמר גם. הדרגה שלי זה D בריבוע, הדרגה שלי D ברביעית, ולכן הדרגה שלי D בשמינית, שזה מספר הסמטים ב-H, והדרגה, אז יופי, אז הפעלנו זיגזג בצורה חוקית, והדרגה היא לוקחת את הדרגה של H בריבוע, אם אתם זוכרים, שזה D בריבוע, כי הדרגה של H זה D, אז האינווריאנט נשמר על כל הדרך וכו'. אז מבחינת קומפייל זה קומפייל, מבחינת ספקטרל גאפ אין שום שינוי ממה שעשינו בקודם, כי השינוי היחיד שעשינו פה היה לקחת את הטנזור במקום את GT עצמו, אבל הגמה של גם האומגה של טנזור לא משתנה, הגמה של טנזור של שני גרפים הוא המינימום מבין הגרפים. אתם זוכרים את זה? האומגה זה הוורסט מביניהם, הגמה זה הוורסט מביניהם. אבל זה אותו גרף. אז הגמה נשאר אותו גמה, חישוב גמה שעשינו אותו חישוב. כי פשוט הגמה של GT, טנזור GT זה גמה של GT. כאילו, אוקיי. בעצם המקום היחיד ששילמנו פה בטנזור, בזה שעשינו טנזור, המקום היחיד, אוקיי, שני מקומות, אבל המקום היחיד שמיד רואים זה שהגרף H היה צריך להיות קצת יותר גדול, אבל זה לא משנה לנו בכלל. די בשמינית, לא מעדים רבית. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לראות שרווחנו מבחינת זמן ריצה, אז בואו נסמן כמו מקודם ב-T של T, את זמן הריצה שנדרש ל-edge rotation, זה כמה זמן נדרש לחישוב edge rotation map של הגרף הרלוונטי, פאי ג'י-טי, כאילו של ג'י-טי. אז כן, בואו נראה, אז אנחנו צריכים, אוקיי. אז מקודם שהיה פה רק GT, נכון? זה היה כזה... רק אני אזכיר. זה היה כש-GT ועוד אחד היה כמו מקודם. לא יודע את הטנזור. עכשיו רק צריך להחליף את מה שכתוב אני אשאיר את המקום. את מה שכתוב בטנזור GT. וכמה עולה לחשב את ה-edge rotation של GT, tensor GT, כפונקציה של GT? נכון, tensor עושה את זה כאילו במקביל, פעמיים במקביל, זאת אומרת, הוא מפעיל את ה-rotation map של הגרף הזה ושל הגרף הזה, הוא צריך את שניהם. אז יהיה פשוט פעמיים, נכון? זה יהיה ארבע, כאילו יש את השתיים מקודם. נכון, כי ה-edge rotation map של הטנזור, מה הוא עושה? הוא צריך להפעיל את זה גם לצד שמאל, גם את הפעולה, גם את פאי של הגרף בצד שמאל, וגם את הפאי של הגרף בצד ימין, ולא על אותו input, זאת אומרת, על מה שהוא רואה. אז צריך להפעיל פעמיים edge rotation map, אז בסך הכל זה בגלל השתיים של מקודם, השתיים הזה בא בגלל הפעולת הריבוע, אז צריך להפעיל ארבע פעמים edge rotation map. נכון, השתיים הזה בא מהריבוע כמו מקודם, שהפעלנו את זה פעמיים. אוקיי, מצוין, אז זה נפתר פחות או יותר כמו מקודם, אם אתם עושים את החישוב, זה יוצא ארבע ב-T, כפול log n ב-C, אולי פחות אחד, אבל סליחו לי, לא משנה.
בסדר, אז זה אפילו קצת יותר גרוע ממקודם בעצם. מקודם היה 2 ב-T כפול לוגן ב-Z, זה רק נראה יותר גרוע, אבל למה זה יותר טוב? כי T עכשיו הוא הלוג של הלוג, לא הלוג. יפה מאוד. כי עכשיו מספר הצמתים, בוא נקרא לזה N של T, זה מספר הצמתים של GT, הוא לא מוכפל ב-D כל פעם. הוא מועלה בריבוע ואז מוכפל ב-D, D בשמינית כל פעם. זאת אומרת, מה שאני אומר זה ש-NT זה NT פחות 1 בריבוע כפול D בשמינית, שזה פחות קריטי, אבל זה קריטי, הריבוע. נכון? כי GT, אוקיי, יש פה ועוד אחד, אבל... אז אם מספר הצמתים פה הוא N של T, מספר הצמתים בטנזור הוא N של T בריבוע, זה הכל המטרה הייתה, הריבוע, לא מגדיל מספר הצמתים, למרות שזה נשמע שכן, הוא... אז עדיין זה נשאר NT בריבוע, והזיגזג מכפיל את מספר הצמתים למספר הצמתים, אז זה NT פחות 1 בריבוע כפול D בשמינית, מקודם לא הייתה בריבוע הזה. זה הבדל של שמיים וארץ, אם מעלים בריבוע כל פעם או רק מכפילים בקבוע. זה אקספוננציאלי. מה שיקרה פה זה שזה יהיה פחות או יותר D בשמינית באיזשהו 2 ב-T, פחות או יותר. אולי פחות 1 או דברים כאלה. אבל ה-D בשמינית זה קבוע, לא מעניין אותי. מה שחשוב לי זה שזה דאבל אקספוננציאלי ב-T, זה שכתוב פה D בשמינית במקום 2 זה רק בונוס קטן, זה דאבל אקספוננציאלי ב-T, ולכן, אם אתם רוצים לבחור גרף שיש לו N צמתים, או פחות או יותר N צמתים, אם ה-T שלכם לא בדיוק מסתדר, אז כמו שרועי אמר, ה-T הוא לוג-לוגן. סדר גודל של לוג-לוגן, אורדר של לוג-לוגן. אפילו פחות, כאילו. בגלל שאין פה 2, יש פה D בשמינית בבסיס. ולכן שמציבים כאן את התלות של T ב-N, זה יוצא 4 בלוג-לוגן, או אורדר של לוג-לוגן, אבל האמת שזה אפילו פחות. וזה יוצא פשוט לוג n בסיב עוד 2 או משהו לא יודע. כי זה לוג n בריבוע. משהו כזה. קיצר חומק הזה פולילוג n. אוקיי, אז זה כל, זה כל הטריק. הטריק הוא להשתמש בטנזור כדי להגדיל מספר הצמתים בצורה יותר אגרסיבית. אין כמעט תשלום על זה. התשלום היחיד, אני תכף אגיד שיש עוד תשלום, אבל התשלום העיקרי הוא בזה ש... H צריך להיות קצת יותר גדול. זה כל מה שזה עלה לנו. כי הזיגזג מיד מוריד את הדרגה ל-D בריבוע. לא אכפת לו מזה שהגרף הזה עם דרגה יותר גבוהה. תוך שנייה זה יורד. כאילו, זו בעיה חולפת כזאת. החיסרון השני, אבל בכל זאת יש עוד חיסרון, זה שהמשפחה הזאת היא יותר כזה סקארס. יש פחות, המשפחה GT, המרחק, זאת אומרת, מספר הצמתים ב-GT לעומת מספר הצמתים ב-GT ועוד אחד, אם היא קודם, בבנייה הקודמת, זה היה כפולה של D בשמינית, מבין אחד לשני, ואז בסדר, אתם רוצים N, אז אחר בתחלקו ב-D בשמינית, אז יש לכם, לא ביג דיל, עכשיו זה בריבוע, נכון? אפילו תתעלמו מה-D בשמינית, עכשיו הגרפים הם בכאילו 2, 4, 16, 256, תחקים אחד מהשני. וזה לא, לפעמים זה לא טוב, לפעמים זה לא משנה, לפעמים זה לא טוב. בטח שאני לא יודע, זאת אומרת, אם המרחק בין הצמתים הוא רק... כפלי כזה, אז אני יודע להתמודד ולעשות גרף מכל דרגה, אבל אם הוא ריבועי, זה כבר, אני לא יודע, אין טריקים שאני מכיר, אז צריך לשנות את הבנייה, ולכן הדבר האחרון שאני אציג, זה בנייה יותר נכונה, שהיא מאוד דומה לבנייה שאמרנו מקודם, אבל שוב, זה בגדול רק טריקים, אז כאילו, זה לא סופר קריטי, אבל... אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להגדיל את מספר הצמתים מהר מדי, שזה מה שהטנזור עושה, כי אז יש לנו סקארס פאמילי. סקרס, לא ספרס, אני כדאי, אסור להגיד ספרס כי יש לך בדרגה, סקרס פעמי. אבל אנחנו רוצים שזמן הריצה יהיה זריז, למרות שהמספר הצמתים לא עולה כזה מהר. אז יש פה מין, זה נשמע כאילו אי אפשר, איכשהו אי אפשר לעשות את שניהם ביחד. זאת אומרת, נשמע כאילו הדרך היחידה להגדיל את מספר, זה לא נכון, אבל הדרך היחידה להקטין את הזמן זה להקפיץ את הגרפים מהר, כדי שהרקורסיה תהיה פחות עומק. שזה מה שקרה לנו פה, בדוגמה הקודמת, אבל זה לא נכון. הדבר הנכון לעשות זה את הדבר הבא. אז מה קורה פה? כאן, אוקיי, זה מתחיל אותו דבר, אבל עכשיו את הטנזור אנחנו לא עושים על הגרף הקודם במשפחה, אלא על גרף די רחוק במשפחה. T חצי, כן? ומה שיקרה פה
זה לא חישוב קשה, זה סתם, מה שיקרה זה שמספר הצמתים לא יגדל כזה מהר, הוא יגדל כמו שהבנייה הראשונה גדלה, זה יהיה משהו כמו NT, כן, האמת שהייתי יכול לכתוב פה T, לא T ועוד אחד, לא צריך לתקש לזה, אז NT, זה פחות או יותר יהיה כמה צמתים יש פה, בוא נראה. אז N חלקי T2, זה כמה צמתים יש פה, הטנזור מעלה את זה בריבוע, ואז מכפילים בדרגה של H, שזה די זניח, אבל צריך להכפיל משהו, די בשמינית. בגודל של H. והגודל של H גם פה יהיה די בשמינית. אז זה לא גדל כזה מהר, אם אתם פותחים את זה, אתם תראו שזה גדל כאילו, כאילו פולינומיאלית ב-T, אקספוננציאלית ב-T, כמו מקודם. אז נכתוב איזה X ב-T. אז זה לא גדל דאבל אקספוננציאלי, שזה יכתוב, כי אנחנו רוצים שיהיו גרפים מגדלים קרובים אחד לשני. אבל מה שמגניב זה שהנוסחה הרקורסיבית לחישוב ה-edge rotation הוא לא נראה ככה יותר. אנחנו לא, בשביל לחשב את ה-edge rotation של t או t ועוד אחד, אנחנו לא הולכים ל-t פחות אחד, אנחנו הולכים ל-t חצי פחות יותר. אז הנוסחה שבאמת צריכה הייתה מראש להיות יותר יעילה, היא נעשית יותר יעילה. הנוסחה לחישוב ה-edge rotation מדרדרת אקספוננציאלית. כן, זאת אומרת, הפתרון של זה היה 2 ב-T כפול מה שכתוב פה, ועכשיו הדבר הזה, זה לא יהיה 2 ב-T כפול מה שכתוב פה, זה יהיה פחות או יותר T כפול מה שכתוב פה. לא, סליחה. בוא נראה רגע. בוא נוודא, כי אני לא... זה לא עשיתי כזה. זה כמו עץ בינארי, זה אמור לצאת T. נכון, כי אתה מחבר, בדיוק. זה כאילו זה עץ, אני חושב את זה כמו עץ בינארי, אבל כל אחד מקבל רק חצי מהכוח. אז בסך הכל זה יוצא T. ו-T הוא לא לוג-לוגן כמו הבנייה הקודמת, הוא לוגן, אבל זה בסדר, כי זה לא 2 ב-T שמופיע לכם. T. זה פחות או יותר לוגן, ואנחנו בסדר. אוקיי, זה רק טריקים, זה לא מאוד קריטי, אבל איכשהו, כן, עבדתם כל כך קשה שיהיה לכם את הזיגזג, אז רצו אותו כמו שצריך. אז אוקיי, אז זה. יש שאלות על החלק הזה? אני קצת עשיתי אותו מהר. יש לי שאלה. שבוע שעבר בזיגזג, בעצם המכפלה של הצמתים היה בסוג של לינארי כזה, כל פעם שמגדילים את הצמתים. ואז הווריאציה הראשונה הייתה פתרון להגדיל את זה יותר. ואז אמרת שזה כאילו אקספוננציאלי, אז זה יותר מדי, ואז הווריאציה השנייה, נכון? נכון. אבל מה הבעיה שזה, כאילו, למה זה דבר רע שזה אקספוננציאלי? כן, בדיוק, אז כי... גרף, אם, הגרף, אם הגרף ה-T הוא בגודל D בשמינית, אז בואו נקרא זה סתם, D גדול כזה. ב-2 ב-T, D גדול זה איזשהו קבוע, אז NT ועוד 1 זה D ב-2 ב-T ועוד 1, שזה בעצם NT בריבוע. נכון, כי הכפול 2 בריבוע. ואתה היית רוצה משפחה, אידיאלית היית רוצה משפחה לכל M. זאת אומרת שלכל מספר צמתים יהיה מישהו במשפחה. כדי שלא תצטרך, אתה יודע, באפליקציות שלך עכשיו להתחיל למצוא את ה-N הכי קרוב וכו'. עכשיו, אם מספר הצמתים, אם אתה צריך להתפשר ולפעמים לעוד בריבוע את מספר הצמתים שלך, לעומת מה שרצית, אז יכול להיות לזה השלכות. תלוי כמה אתה משלם על מספר הצמתים באותה אפליקציה שלך, אבל לפעמים זה הורג את הכל. אם אתה רוצים לו נגיד קוד, אז פתאום אתה עובר מ-N ל-N בריבוע, זה כבר לא קוד יותר נחשב בעניין של קודים. אז היית רוצה שזה יהיה N כפול משהו, היית רוצה שזה יהיה N ועוד אחד, היית רוצה שזה יהיה N כפול משהו, או דברים כאלה, אז... אז זו הבעיה, הבעיה היא שפשוט המשפחה היא כזה... היא לא תופסת הרבה מהגדלים. הגדלים מתחקים אחד מהשנים היום. ובאמת באיזשהו מובן גם פה היה האק, כי לא רצינו... להגדיל את מספר הצמתים מהר לכשלעצמו, להפך, זה דווקא פגע בנו. רצינו להקטין את הזמן של ה-edge rotation. זה מה שבאמת רצינו, אז זה עושה את זה, כי הנוסחה הרקורסיבית הזו היא הרבה יותר מוצלחת לצורך הזה. רגע, אז איזה שיפור יש לנו עכשיו בגאפ במקום בריבוע, אז כמו? אתה שואל כמה הספקטר מול הדרגה? לא, כמה בין N ל-N ועוד אחת עלינו בצמתים? נראה לי D בשמינית, כמו מקודם. אולי קבוע כפול D בשמינית, כי זה T כפול, אז אחד, הבא בתור זה יהיה D בשמינית יותר ממנו.
אוקיי, טוב. כן, כאילו קבוע, לא מזיז לך. אתה רק צריך להגדיל בקבוע את מספר הצמתים. כאילו, מישהו אחד זה T כפול D בשמינית, צריך להכפיל בקבוע את מספר הצמתים. מישהו אחד זה D בשמינית בחזקת T, ומישהו אחר זה D בשמינית בחזקת T ועוד אחד, אז זה רק D בשמינית בין מישהו למישהו אחר. ו-D הוא 10, אז טוב, זה הרבה. אז 100 מיליון. קבוע די גדול אבל, לא? אין דבר כזה בתיאוריה קבוע די גדול. נכון, אבל בפרקטיקה. אלא אם כן הוא יושב באקספוננט. אבל לא, אני צוחק. ברגע שזה קבוע, כל קבוע יש טריק, שאולי אני חשבתי שזה משהו בעיית, אבל הוא קצת נפלח. לייצר אקספנדר מכל גודל, ומאבדים קצת בספקטרל גם. פשוט מורידים חלק מהצמתים. אבל בסדר. כאילו, בשביל למצוא את ה-DM, למצוא את H כאילו? לא, פשוט אתה לוקח את הגרף שקצת יותר גדול מדי לך ומוריד כמה מהצמתים ואתה מקבל גרף בגודל שאתה רוצה, אבל עכשיו הניתוח של הספקטרל גרף של הגרף שאתה רוצה הוא, זה עדיין אקספנדר, אלא אם כן אתה איכשהו בכוונה הורס את הגרף, זה עדיין יהיה אקספנדר, אז אפילו יהיה קשה להורס את הגרף. עדיין למצוא את ה-H המקורי זה כאילו פרקטית זה קצת קשה, נכון? לא, את ה-H עצמת זה קלה קלו, זה קבוע. אבל זה כאילו על גרף בגודל D בשמינית, נכון? אבל D הוא 10. נכון, טוב, לא משנה. אבל גם אתה לא צריך ברוט פורס או משהו. בשיעור הבית למשל בניתם גרף כזה. שאם אתה מרשה לדרגה, אם אתה לא מכריח אותה להיות גבוהה, אתה מרשה לה להיות לוגריתמית, עשיתם בשיעור הבית לוג בריבוע, אני חושב, לוגריתמית במספר הצמתים, אז זה קל, כאילו, מה זה קל? בניתם בשיעור הבית אפילו, במובן הזה קל. השאלה קשה, אבל בניתם בשיעור הבית אקספנדר. זאת אומרת, הקושי הוא אמיתי, הוא באמת לבנות את זה עם דרגה קבועה. ברגע שהדרגה היא לוגריתמית זה כבר לא קל, אבל כאילו שיעורי בית. ופה הדרגה היא שורש, היא הרבה יותר מפולי-לוגריתמית. פה המספר הצמתים הוא D בשמינית, מספר הרשתות הוא D. אז זה כאילו פיס הקייק כזה. כאילו, האמת שלא, אני לא יודע לעשות את זה בצורה יותר קלה מלבנות את זה עם פולי-לוג מלכתחילה, אבל בסדר, אני רואה את זה. אבל להוריד כמה צמתים, לא יוריד לך את הדרגה, לא הבנתי בכך. כן, אבל זה קצת יערוס את הספקטרל גם, כי אתה פוגע בקשירות קצת. לא, אני אומר שהוא גם לא יוריד לך את הדרגה, להוריד כמה צמתים. כן, זה לא יוריד, אבל זה יערוס את הספקטרל גם, אז זה הבעיה, כאילו, אתה קצת תדרדר את הספקטרל גם. לא, אבל מה זה כן נותן? אנחנו רוצים להוריד את הדרגה, נכון? לא, אנחנו רוצים להוריד מספר הצמתים. המטרה הייתה, לא, המטרה בחיים היא להוריד את הדרגה, אבל פה השאלה הייתה לבנות אקספנדר מכל גודל. לא, חשבתי, דיברתם על זה שזה קבוע גדול, אבל אפשר להוריד אותו על הדרגה, לא? לא, לא, אי אפשר להוריד את הדרגה, רק מספר עצמתי. להוריד את הדרגה, צריך את הזיגזג. אוקיי, בואו נעשה חישוב רגע, כמה קרוב אנחנו... אפשר שאלה קצרה, מה? בנוסחת נסיגה, למה יש כפול 2 עכשיו? כי קודם היה לנו כפול 4, לפחות בחישוב שעשית. נכון, נכון, אתה צודק, מה אחוז? סליחה. כי יש גם את השתיים של זה וגם את השתיים של זה, אתה צודק. זה טעות שלי. זה לא משנה, אוקיי, אז אני חושב שיהיה פה T בריבוע. זה באותה מידה, אתה צריך עכשיו לעשות T חלקי 4. כי יש לך פעמיים ערך עליון ותחתון של T חלקי 2. וזה לא מתפתח ל-T בריבוע? יכול להיות שזה פשוט שתי T? זה לא שתיים, כי גם הטנזור וגם הריבוע דורשים. פה לא, יש טנז רוטיישנס ופה יש טנז רוטיישנס. זה מתפתח ל-T בריבוע שזה מתפתח לשתי T? לא, שתי T בטח לא. זה לא T בריבוע, שתיים ב-T, זה היה. אבל נראה לי שזה T בריבוע, כי זה יתפתח לשתיים ב-T, זה מתנהג הרבה יותר יפה. איבר ווי, אפשר גם לקחת חלקי 4, כן? זה לא משנה, אפשר לקחת חלקי 4, אני פשוט... זה בטוח לא אקספוננציאלי, זה כאילו דוח. כן, זה דוח. בריבוע, בריבוע. אוקיי, אני חושב שזה T בריבוע, זה מה שרצתי בראש, אבל אם לא, אז אפשר לקחת פה חלקי 4, אבל הבנייה הסטנדרטית הולכת ככה, אז כנראה שזה באמת T בריבוע. זאת אומרת, עוד? אוקיי, אז סליחה, כן, זה נקודה ממש נכונה.
כן, זה אימנו המשפט הזה של האייכלר. איך הוא יודע? מאסטר פיר, לא יודע מה. כן, יש A ו-B ובלה בלה בלה, זה ככה. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו בוא נהיה גרידי, ונעזוב את מספר הצמתים. נגיד, לא אכפת לי, תבנה גרף, weekly explicit, זה עכשיו לא הנקודה, אבל שיהיה explicit, פחות weekly, מינימום. אבל אני רוצה כמה שיותר קרוב לרמנוז'ן, ולא אכפת לי, שיהיה גרף מכל גודל שהוא בריבוע של הקודם, ולא משנה כמה קרוב לרמנוז'ן אפשר להגיע ככה בכלל. זאת שאלה ממש חשובה. אז בוא נראה, בבניות שלנו, הדרגה שקיבלנו של הגרף הסופי הייתה אותו D קטן בריבוע. D קטן נבחר ככה שהדרגה תהיה D בריבוע. ו-H, זאת אומרת, הבאתם לי D גדול, אני מצאתי, הוצאתי שורש, חישבתי D קטן, ואז H היה גרף D קטן רגולרי, ואפילו אם תיקחו, אבל אם תיקחו, גם, זאת אומרת, את ה-H להיות הכי טוב שאתם יכולים, כאילו רמנוז'ן גרף, נכון, זה הכי טוב, אתם רוצים להיות קרוב לרמנוז'ן, לפחות אותו H שאתם משתמשים בו יהיה הכי טוב, יהיה רמנוז'ן, אז נכון, האומגה שלו, רמנוז'ן אומר שהאומגה הוא 2 פחות או יותר חלקי שורש D, נעזוב את ה-2 ואת האורדר של 1 חלקי שורש D, אבל במונחים של D גדול, שזה מה שאכפת לנו, כי זה הדרגה של הגרף, זה 1 חלקי D ברבע, זה יותר גדול. בריבוע יותר גדול, כאילו, בשורש יותר גדול מזה. זאת אומרת, לא קיבלנו רמנוז'ן, קיבלנו, היינו רוצים שכמו ש-H הוא רמנוז'ן, זאת אומרת שהקשר בין אומגה ל-D הוא שורש, גם הקשר בין אומגה שאנחנו מקבלים, שהוא פחות או יותר אותו אומגה, ל-D גדול הוא שורש. אבל זה לא מה שקרה. מה שקרה זה שקיבלנו רבע. וזה ביג דיל, כן? כזה... זאת אומרת, אפילו אם התחלתם מרמנוז'ן, זיגזג מבזבז לכם. ואנחנו נבין טוב טוב למה בהרצאה הבאה, אפילו אולי בסוף ההרצאה הזו, נראה כמה נתקדם, כי התוכנית היא, זאת אומרת, תכף אנחנו נראה את התוצאה של רנגו, DSL שווה ל-L, היא לא רגישה לעניין הזה, זה לא משנה לה, אז בסדר. אחרי זה נדבר על, ואחרי זה נרצה להציג את התוצאה של אמנון טרשמן לגבי small bias sets, ו... אני קודם כל, בהרצאה היום אני אגיד בכלל מה זה small bias sets, אנחנו נדבר על הבסיס, לפני, ורק פעם באה נדבר על התוצאה של אמנון, אבל הפתיח לתוצאה של אמנון הייתה מאמר קודם שלו, שבו הוא שיפר את הרבע הזה, עם סטודנט שלו, בזמנו אבי בן הרויה, לא לחצי, זה עדיין פתוח, אבל לחצי ועודו הוא קטן של אחד. כאילו כמעט, אפשר להגיע קרוב לחצי כרצון כאן. והוא עשה את זה על ידי וריאציה של הזיגזג, הוא הבין... איפה הזיגזג עושה משהו, למה מפסידים ולמה חייב להפסיד, זאת אומרת, זה inherent לבנייה, זאת אומרת, אין דרך לשפר את האנליזה, זה לא בעיה באנליזה, זה לא בבנייה, אבל אז היה שם פשוט אנליזה ובנייה שתומכת באנליזה, מבריקות בטירוף, שהבינו כאילו איפה הן, ההסתכלות היא הסתכלות, אנחנו נוכיח מחדש את הזיגזג לצורך זה, בשתי שורות כזה, given מה שאתם יודעים, בצורה אחרת, דרך נוקד מבט של אנטרופיה, ומה שאמנון ואבי בן הרויה עשו, ואחרי זה אמנון ניצל, היה to make the entropy behave well, כאילו לא לתת לאנטרופיה לזוז איך שבא לה, כמו שהזיגזג יכול לאפשר לה. אז יש פה תוצאה ממש יפה שאנחנו נראה רק פעם הבאה, כי אנחנו צריכים להכין את עצמנו זה, אבל אז אוקיי, אז התוכנית היא להראות את SL שווה ל-L, לדבר על small bias sets, ואולי אפילו הפעם, אבל כנראה פעם הבאה, נראה איך מתחילים לשפר את זה לחצי כמעט, קצת יותר מחצי. כבר במאמר המקורי אגב של הזיגזג, הם עשו שליש גם, בסקשן 6, אני אומרת איפשהו, אבל זה לא כאילו מקרה פרטי של מה שאמנון, זה רעיון אחר לגמרי מה שאמנון והסטודנט שלו עשו. אבל לא יודע איך to make it scale לחצי. זה גם רעיון יפה, אבל אחר. קיצר, זה דברים מאוד מאוד יפים. אז המטרה שלנו בעוד שתי יוניטס, אפילו שלוש, תלוי איך אנחנו סופרים, זה להגיע למצב שיש לכם דבר כזה. אז כאילו אנחנו יכולים להיות קרובים כרצוננו לרמנוז'ן, אם אנחנו לוקחים H שהוא רמנוז'ן? כן, בדיוק.
ויש עוד דרכים, יש עוד דרך אחת שנקראת ליפטינג, אורתוגונלית לגמרי, לא קשורה בכלל, מאוד יפה. זה נאטי לינאל פיתח עם סטודנט שלו, אבל אני תמיד שוכח את השם. מצטער, אני שכחתי. בילו, בילו ולינאל. גם כן, ממש יפה, הייתי מראה את זה עם הזמן, אבל פשוט אחר. וזה לא בקווים, זה לא איכשהו, זה לא קשור לבנייה של האפסילון בייסט של אמנון, את הצריכת הרעיונות האלה, ולא את הרעיון של הליפטינג. הליפטינג משמש לדברים אחרים מעניינים. זאת אומרת, זה טוב שיש הרבה בניות, כי כל אחת יש לה את היתרונות והחסרונות שלה, שאם רק אכפת לנו מבנייה, בכלל לא רואים את היתרונות והחסרונות, אבל אם אנחנו רוצים לעשות עוד דברים, אז פתאום חלק מתאים וחלק לא מתאים. יכול לשלוח משהו רק? מתי ש... מה, לליפטינג? כן. כן, אני יכול, אני אוסיף רפרנס. אוקיי. בסדר. אז זה הכל לזה. ההרצאה הבאה, היוניט הבאה זה זה, הוא כמעט לא ספקטרל גרף תיאורי, וגם היוניט שאחרי. זאת אומרת, שני היוניט שאנחנו מדברים עליו עכשיו הם יותר שיעור בכזה advanced complexity יותר מאשר ספקטרל גרף תיאורי, אז זה כיף גם קצת, נכון, לגוון.